בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו בסייעתא דשמיא, היום נלמד שיעור נוסף בחזון איש, האידיאולוגיה היהודית, בקו היהודי שמלמד אותנו החזון איש איך להיות יותר יהודים, איך להיות יותר אנשים ששקועים בטוב, במידות הטובות, נגד החומר הבהמי שגורם לאדם להיות שפל, להיות אכזר, להיות בהמי. אז הוא סיפר לפני כן, החזון איש, ודיבר שדקדוק הדין הוא גורם לאדם תיקון המידות. הסברנו את זה כמה פעמים בשיעורים האחרונים, שכשאדם מדקדק את הדין, אז הוא כל הזמן עסוק בלתקן את עצמו ולהיות יותר טוב ולא להיכשל בדברים, שבזה בעצם מציל אותו מהרבה הרבה עניינים של המידות, שכולם, כל ענייני המידות, אם האדם לא ייזהר בהם, בוודאי הוא ייכשל בייסורי תורה, כמו שבאנו והזכרנו בשיעור הקודם. כאן החזון איש בא ואומר, מה קורה, האם יכול להיות מצב של דקדוק הדין אצל מי שלא לומד תורה? מה השאלה? הרי המשנה אומרת במסכת אבות, פרק ב' משנה ה', אין בור ירחת ולא המארץ חסיד. מה זאת אומרת? זה הלל, נשיא ישראל. הוא אומר, תקשיב, אם אתה רואה מישהו שהוא בור, מה זה בור? כמו אדמה בורה. אין בה כלום, אין בה תבואה. אתה מדבר איתו, תגיד לי מה הדין בהלכות, לא יודע. יש לך אגדות, לא. תגיד דבר תורה. הוא אומר לך 7x8. הלו, תגיד איזה חידוש, מה פרשת שבוע? הוא אומר לך, לא יודע, היה איזה משהו בחדשות. קצור, אתה רואה, בן אדם הזה בור. אין סיכוי שהבן אדם הזה ירחת. מה זה ירחת? מפחד מלכתו. ולא עם הארץ חסיד. אדם שהוא עם הארץ, אין סיכוי שהוא חסיד. כי בקושי את הדינים הוא יודע. אז אומר החזון איש, אבל פה יכול להיות דקדוק הדין יימצא לפעמים אף בזה שלא עמל בתורה כראוי. רק שהיה מחונך מנעוריו מאבותיו. אומר רבותיו ודקדוק הדין. והיה מחונך לשאול לחכם בכל מעשיו. כאן באנו והזכרנו שגם החזון איש דיבר על זה לפני כן, להתרגל לשאול את החכם. מה זאת אומרת? הרבה פעמים בן אדם אומר, אני אדע לבד. אני אפסוק לבד. לא בגלל שהוא באמת יודע לפסוק, או כי הוא מתעצל ללכת לחכם, או בגלל שיש לו גאווה, או כל מיני סיבות אחרות, בשביל למה לבוא ולשאול. אז אם הוא היה רגיל בדקדוק הדין והיה מחונך לשאול החכם בכל מעשיו, אז הרגל התמידי הזה נעשה לו לקניין נפשי לירם מקלקול הדין. מה זאת אומרת? הרגל נעשה טבע. כשבן אדם מתרגל בכל דבר לשמור את צעדיו, לשמור את דרכיו, גם אם הוא לא כזה חכם, הוא ניזהר. שלא יבוא, שלא ייכשל באיזה תקלה. כמובן להבדיל, מספרים איזה ניסיון שעשו פעם עם איזה פיל בגן חיות. הפיל שמו לו חוט חשמל, עם זרם של מתח של חשמל. כל פעם שהוא היה נוגע בחוט, הוא היה מקבל זרם. היה קופץ אחורה, קופץ אחורה. לימים, אחרי שהוא כבר התרגל, שכל פעם שהוא נוגע בחוט הוא קופץ אחורה, ניתקו את זרם החשמל. ראו אותו שכשהוא נוגע בחוט הוא קופץ אחורה, אפילו שאין זרם. אבל הלו, פיל, אדון פיל, מה אתה קופץ? התרגל. זאת אומרת, אותו דבר, אדם שהתרגל באופן תמידי, הדבר הזה נעשה לו לקניין נפשי, לירה מקלקול הדין. השלוש מילים הללו, לירה מקלקול הדין, הם בעצם אבן המפתח ויסוד המפתח של כל דבר.
של כל דבר. כי בעצם אדם למשל קונה אוכל, מה הוא מפחד? שהאוכל לא יתקלקל. אדם קונה בית, הוא לא רוצה שהבית שלו יתקלקל. אדם קונה מכונית, מה הוא רוצה? הוא לא רוצה שהמכונית יתקלקל. לא משנה מה. אבל האדם צריך לדעת לו. כמו שאם אתה לא תשים את העוף במקרר, העוף יתקלקל. אם אתה לא תשים את הירקות במקרר, הירקות יתקלקלו. וכן הלאה וכן הלאה. שתייה, לא משנה מה. כל דבר, גם אתה, אם אתה לא תבוא ותדקדק את הדין בצורה הנפלאה והמיוחדת שצריך, אתה תתקלקל. איך יראים יקלקול הדין? על ידי זה שהאדם מתרגל תמיד לעשות לו קניין בנפשו. באמת יש כמה וכמה דברים שהאדם צריך לזכור תמיד כדי להירא מקלקול הדין. היראה הכי הכי פחותה זה יראת העונש, שכבר באנו והזכרנו עליה כמה היא מוכרחת. ובאמת יש משהו מופלא בזוהר הקדוש, פרשת לך לך, דף מבית עמוד בית. אומר הזוהר, דבר מופלא, הוא דורש את הפגישה שהייתה בין אברהם אל מלך סדום. שמלך סדום אמר לאברהם, אבינו, תן לי הנפש והרכוש כך לך. מה הפירוש? אומר לאברהם, אני לא רוצה לקחת כלום. לא לוקח כלום. מה זאת אומרת? אומר הזוהר הקדוש, דבר מופלא. זוהר הקדוש, פרשת לך לך, דף מבית עמוד בית. מלך סדום. מי זה מלך סדום? זהו שרו של גיהנום, העומד על הרשעים, והוא מלך סדום. ומה אומר לנשמה שהוא אברהם? תן לי הנפש שהיא החוטאת. תן לי את הנפש שהיא חוטאת. כמה דעת אמר, הנפש החוטאת היא תמות. כלומר, תן לי אותה נפש שהיא מתאווה. אומר, תן לי את הנפש שהיא מתאווה, את הנפש הזאת, שזה בעצם נקרא הנפש הבהמית. הנפש הבהמית הזאת, אני רוצה אותה. תן לי אותה הנפש שהיא מתאווה בחטאות, כדי שתהיה נידונת כפי רשעתה ולא תיקחנה בתחנוניך. זאת אומרת, מלך סדום זה השר של גיהנום, שעומד על הרשעים, והוא אומר לנשמה שהיא אברהם, אני רוצה את הנפש הרשעה, את הנפש של הרשע. אל תתחנן לשם לקחת את הנפש בחזרה. ומה זה והרכוש כך לך? אותם אשר שבו בתשובה, בנפשותם מדרכם הרעה, קח לך, והצילה מדינה של גיהנם. אותם תציל. אבל כל השאר, הנפש הבהמית, שלא שמעו, שלא, אל תציל. אם זה אומר, השר של הגיהנום לנשמה. אמר רבי יהודה, באותה שעה הנשמה, מה היא אומרת? ויאמר אברהם אל מלך סדום, הרימותי ידי אל השם אל עליון בשבועה, שלא אתפלל ולא אקח לאותם הרשעים שהייתי מכריז לפניהם באותו עולם והוכחתים לחזור בתשובה, ופירשתי להם כל משפטי גיהנום ולא שמעו לי אם ייקח מכל אשר לך של חיים וברשותך הם. אומרת הנשמה של הצדיק, זה הכוונה של אברהם, דום ידי אברהם למלך סדום, שזה לשר של גיהנום, אל תדאג, אותם הרשעים שניסיתי להחזיר אותם בתשובה בעולם הזה. ואיך? פירשתי להם כל משפטי גיהנום. מה זה פירשתי להם כל משפטי? לא אמרתי, אתה יודע, יש גיהנום, חבל, חם שם. יש סרט, תראה את הסרט על הגיהנום שעה וחצי, חכה, זה רק הפרומו, זה הלובי. יש לך מדור ראשון, מדור שני, אחר כך
מדי פעם ייתנו לך להתעברר במדור שלישי, אחר כך תישרף פה, תישרף שם, צוער אותחת קצת כדי לגוון לך את הטעמים בפה. יהיה הרבה דברים למה כל הדברים הללו. זה נקרא לפרש להם כל משפטי הגיהנום. פירשתי להם הכל, ולא שמעו לי. אז אומר, מה עכשיו אתה רוצה, עכשיו האוצר של גיהנום אומר, אל תתפלל עליהם, שלא ינצלו. הוא אומר לו, ברור שלא, שישארו פה בגיהנום. הסברתי להם, הבארתי להם, אמרתי להם הכל, שלום. זה בעצם הדבר המבהיל שהאדם צריך לבוא ובאמת אחר כך בהמשך של הזוהר כתוב שם שרבי יהושע בן לוי שמע את הרשעים בוכים בגיהנום ואמרו לרבי יהושע בן לוי סתום את פיך, אל תתפלל עליהם. אל תתפלל. לא רוצים שתתפלל על האנשים הרשעים האלה. מה, כאילו, כיוון זה בת קול? מי אמר לזה? לא, רבי יהושע בן לוי, הוא היה שם וסמוך לשערי הגיהנום ושמע. הרי רבי יהושע בן לוי עליו אין קושיו, נכנס חי לגן עדן. אז הוא שמע את הכל. אז אמרו לו, אלו, אין לך רשות לבוא ולהתפלל עליהם. ובאמת, אחר כך בהמשך, הזוהר הקדוש בא וכותב, מסביר קצת על הגיהנום. עיין שם, לא בשעת לילה לבד. נמשיך הלאה בשיעור, נחזור חזרה, מה זאת אומרת? נראה מקלקול הדין. שזה כמה אדם צריך לבוא ולהתרגל, לפחד מלקלקל את הדין. לפחד שהוא יטעה בהלכה, שיטעה באיזה משהו. האדם מפחד על כל דבר. אתה מפחד לחצות את הכביש בלי להסתכל, אתה מפחד לא לשלם מס הכנסה, אתה מפחד אפילו לא לשלם ועד בית. יש אנשים אפילו מפחדים לא לענות לטלפון. לך תדע, אולי זכיתי בלוטו. לך תדע, אולי מישהו צריך אותי דחוף. כל מיני שטויות והבלים. תעלו, תתרגל לי רע מקלקול הדין. ואומנם, הוא אומר, אפילו שהאדם הזה הוא לא לומד תורה, הוא לא עמל בתורה, קניין הטוב הזה, יש לו אב של תלמיד חכם שהיה אביו, או רבו תלמוד חכם, או רבו דה רבו. וכוח התורה של רבו היכה שורשים גם בתלמיד או בבנו להיות דבוק בדקדוק הדין. זה באמת הרבה פעמים רואים, שלפעמים האבא או הסבא היה רב, תלמיד חכם, גדול דור, ראש ישיבה. אתה רואה עדיין את הדבקות בדין, אפילו אצל הבנים שלא כל כך יודעים אפילו על מה הם מקפידים. ככה סבא שלי היה עושה, ככה אני עושה. ככה אבא שלי היה עושה, לא, אבל אתה רחוק, אתה לא בדרגה, אתה לא בעניין, לא משנה. זה דקדוק הדין. הרבה פעמים האדם הוא לומד והוא נדבק מהסובבים אותו. קל וחומר הם הסובבים אותו, הם הבנים, תלמידי חכמים, אבא, סבא, הרב. זה בעצם גורם לו לבוא ולהיות אפילו שהוא לא באמת בדרגה הזאת. אני זוכר, שפעם אחת אשתי הרבנית שתהיה בריאה סיפרה לי, ישבנו באיזה שולחן שבת שהלכנו להתארח באיזה מקום. כולם שם באים ואוכלים אחרי שסיימו את האכילה, הביאו לשם עוגות. אז קמה איזו אישה אחת ואמרה, או, זה עוגות לפני ברכת המזון. או, יש חשש. טוב, עדיף לברך. מה זאת אומרת? השולחן ערוך באורח חיים בסימן קוף סמכה, ציף זין, הוא מביא שלוש שיטות בראשונים, מה זה פת הבאה בכסנין? פת הבאה בכסנין זה מברכים עליה מזונות, ואחרי זה מהן שלוש. אבל מה זה פת הבאה בכסנין? שלוש שיטות. יש מפרשים שזה כמין כיס, כוונה פת ממולט, דבש, סוכר, רגוזים, שקדים, תבלינים. יש אומרים שזה עוגה מתוקה, ויש אומרים שזה משהו שהוא נכסס. אתה אוכל את זה, כוסס את זה. קשה, נכסס. אז אם למשל ניקח בורקס, בורקס הוא נכסס, כן. הוא ממולא, כן. אבל הוא לא מתוק. עכשיו, מה הנפקמינה בזה? אם אתה אוכל את זה בסעודה, אז כיוון שיש מחלוקת ראשונים, איך
מה זה פת הבאה בכיסנים? אז אם זה פת הבאה בכיסנים, אז אתה מברך על זה בורא מיני מזונות. אבל אם זה לא פת הבאה בכיסנים, אלא זה פת רגילה, אז לא צריך לברך על זה בסעודה, כי נטלת ידיים ללחם. השולחן ערוך פוסק, ההלכה כדברי כולם. כל הסיבות זה פת הבאה בכיסנים. אבל אם אתה למשל חושש לחומרה, הביאו לך הוגה בסוף הסעודה. לפי השיטה הראשונה והאחרונה שמרן השולחן ערוך הביא, זה לא פת הבאה בכיסנים. למה? כי היא לא ממולט, היא לא, אין לה כיס, והיא לא נכססת, היא רק מתוקה. אז אם אתה אוכל אותה בתוך הסעודה, לפי אותם השיטות, היא לא פת הבאה בכיסנים, אז אתה לא יכול לברך עליה. כי רק פת הבאה בכיסנים זה מזונות שאתה יכול לברך על זה. אבל אם היא לא פת הבאה בכיסנים, אז היא פת רגילה. בקיצור, את כל החשבונות הללו, שבדרך כלל רק אנשים תלמידי חכמים, רמזה אותה רבנית במשפט הזה. עכשיו, לא שהיא יודעת את כל המחלוקת ואת כל השיטות, את כל העניינים. פשוט, אחר כך גילינו שבאמת בעלה אחד מהרבנים הגדולים. היא למדה את ההנהגה הזאת מבעלה. זאת אומרת, זה מה שאומר כאן החזוני, שדקדוק הדין לא בהכרח שהאדם יהיה תלמיד חכם, והאדם יהיה לו כוח התורה, ואתה אומר, שבונה, בן אדם הזה, איזה גאון הוא, ראית איך הוא מחמיר את החומרה הזאת של הבן איש חי, פה הוא מחמיר את החומרה של רבי עבדל הסומך, שם הוא עושה את החומרה של הגאון מבינה, אלא לא, הוא לא יודע אפילו מי זה הגאון מבינה. הוא ראה את אבא שלו עושה, הוא עושה כמו, הוא ראה את הסבא, אז זה נכנס בו אותו דבר, הנושא הזה של הדקדוק הדין. וכוח התורה של רבו, יקש שורשים גם בתלמידו, או בבנו, להיות דבוק בדקדוק הדין, אף שתלמידו לא זכה לעמל התורה בהלכה, במידה מספקת. זאת אומרת שהתורה עומדת לו לאדם, לעצמו, ועומדת לדורות הבאים אחריו שחפפו בצילו. זה אחד מהמתנות הגדולות ביותר, שהתורה היא נאמנה כביכול לאותו אדם גם להשפיע על הבנים שלו, גם להשפיע על הנכדים שלו. כשאתה רואה את ההנהגות שלהם, את ההתנהלות שלהם, את הדקדוק הדין, אפילו שלפעמים הם לא זכרו להיות לאותו כתרה של תורה, בוודאי לא כמו האבא או הסבא, ולפעמים אפילו לא בכלל. אבל זה הספיק כדי לבוא ולגרום להם להתחבר לאור התורה. רק מה הבעיה? האנשים הללו הם אנשים גדולים מאוד. מה זאת אומרת? יש משל ידוע ששאלו פעם אחד מגדולי האדמו"רים. אמרו לו, אתה נהיה אדמו"ר כי אבא שלך אדמו"ר, ואבא שלך אדמו"ר כי הסבא אדמו"ר. והסבא אדמו"ר כי הסבא אדמו"ר, כי הסבא והאבא והסבא, שושלת של האדמו"רים, יורשים אחד את השני. אומר, כן, אבל מה הזכות של כל אדם באשר הוא? אתה אדמו"ר כי אבא שלך אדמו"ר, אבל מה אתה? מה הזכות שלך? אמר להם, הזכות שלי שאני נולדתי במקום גבוה. אמרו לו, מה זאת אומרת? אמר להם, אני אמשיל לכם משל למה הדבר דומה. היה אחד שבא ועשה את כל האברסט. לקח לו שבועות, כמעט מת בדרך, תורח ועמל עם גרזנים וכל מיני מסורים וכל מיני נעליים וכל מיני חבלים. בקיצור, עד שסוף סוף הגיע לאברסט, יצא לו הנשמה 7 פעמים. איך שהוא בא ויושב שם, פתאום הוא רואה ילדים משחקים. למעלה. מה אתם עושים פה? איך הצלחתם? הוא לא, לא, אנחנו גרים פה, נולדנו פה. זאת אומרת, יש לפעמים בן אדם שהוא נולד בראש ההר. אז הוא כבר מתחיל את החיים שלו במקום גבוה. זה אותו דבר הנקודה של האדמו"רים, של הבנם של קדושים. הם נולדו במקום גבוה. הם צריכים לשמור, לא חלילה לדרדר ולרדת, אבל הם נולדו במקום גבוה. ועליהם, אומר החזון איש, התלמידים הללו הם ברום המעלה, והם סגולת החמדה בין בשמירת המצוות ובין בתיקון המידות. אתה רואה אנשים כאלה לפעמים שיש להם הצאצאים שלהם, מהמשפחה של הגדולי עולם. אומר, האנשים הללו הם ברום המעלה. זכות אבותם מסייעתן, אבל הם מעטים מאוד במספרם. אומר, למה הם כאלה קצת? הרי יש לפעמים בן אדם, למשל, הרב אליאש, לדוגמה, אחרי שהוא נפטר,
היה לו למעלה מ-1,000 צאצאים. נפטר בגיל 102, למעלה מ-1,000 צאצאים. אז לפי זה, מה, והצאצאים הללו יש להם עוד צאצאים, וכו' וכו', אז למה, איך יכול להיות שיש רשעים בעם ישראל? הרי תלך לכל אחד אחורה, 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 בסוף תמצא את הסבא הצדיק. אז זה יוצא שהתורה כאילו פסקה באיזשהו שלב. אפילו שהוא כותב כאן עד הנכד וכו', אבל לפעמים אתה רואה גם אצל הנכד זה לא בסדר. למה? אז הוא אומר, אותם הצדיקים הם מעטים מאוד במספר, כי על הרוב צריך שיתלווה בהם מידות מתוקנות בתולדותם. מה זאת אומרת? לא מספיק דקדוק הדין שהתרגלת לראות מבית אבא, מבית סבא, מבית הרב. צריך דבר שנקרא מידות מתוקנות בתולדותם. אוי, כמה זה קשה. מידות מתוקנות בתולדותם, שאדם יוולד עם מידות מתוקנות, ואין כזה דבר. כמעט שאדם, אדם יכול להיוולד, נאמר, לא כעסן. אבל בצד שני גאוותן. לא גאוותן, אבל מצד שני כעסן. לא כעסן, אבל מצד שני חמדן. תאוותן. זאת אומרת, כדי לשמור על היוקר של אותו נפש, של רום המעלה, של סגולת ההתמדה של אותו בן אדם, שקיבל את זה בירושה מאבא, מהסבא, דקדוק הדין, מהרב, לא משנה ממה, הוא צריך שיתלווה בהם מידות מתוקנות בתולדותם. אבל אלה אשר מטבעיותם קשות, צריכים בהכרח לעמל התורה להכשיריהם. אומר, יש כאלה אנשים שהטבע שלהם קשה. הם רצחניים, הם כעסניים, הם בעיות, יש להם טבעים, מגונים. טבע של רצח וטבע של ניוף וטבע כזה. עכשיו את זה, לך תשבור. אומר, אתה לא תוכל לשבור, להגיד, או סבא שלי היה צדיק, אז אני גם יהיה כזה, לא. זה אתה צריך לבוא ולחצוב עם הידיים ולשבור את הערים. זה באמת מלמד אותנו כשאתה מדבר עם אנשים שלצערנו רחוקים מתורה ומצוות ישר, ואומר לך, אתה יודע מה סבא שלי היה במרוקו, סבתא שלי הייתה בלוב, אמא של סבתא שלי הייתה ככה, תחיל לספר לך שסבא שלו היה רב גדול מקובל, וסבתא שלו הייתה רבנית מקובלת, והייתה צדיקה, והייתה מוסרת שיעורים, והיה לה זקן, כל מיני סיפורים שהוא מספר, שאתה אומר, שאתה בא עכשיו מולד, כאלה גדולים הם היו, איך אתה יצאת כזה תמע, כזה סתום, ואפילו שבת לא שומר, בקושי קיבל, איך אתה, איך יכול להיות? מה זה, זה, זה תחת הנעצוץ יעלה ברוש, פה הפוך, איך יכול להיות שאתה יצאת כזה דבר? הוא אומר, אולי ימצאו אותך בדרך, אתה בטוח אתה מהצאצאים? זה לא נראה, אתה הבן שלהם. אולי הם עשו אותך באיזה רחוב, ימצאו אותך, אסופי מן השוק. לא, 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 אני, יש לי תעודה והכל, אני, אז איך, איך יכול להיות? ולפעמים הסבות גדולי העולם, גאונים וקדושים, קדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חפצי בם. מה התשובה? התשובה היה לו. הוא התחיל מנקודת פתיחה גבוהה מאוד. אהבה להתעצל, ללמוד תורה ולעמול תורה. כדי לתקן את המידות. אז לא משנה מה יש לך סבא וסבתא וכל המידות הללו, באו ודרדרו אותו והובילו אותו לעניינים של חילול שבת אפילו. למה? בשבת הוא רוצה אוכל חם. שכח לשים את הפלטה. אז הוא מחליט בשבת לשים את הפלטה. אבל זה אסור. אתה לא רק לפי דקדוק הדין, לפי עסק הדין, לפי עיקר הדין. כן, אבל אני צריך אוכל חם. נגמר לו המים החמים. שנייה, אני שם פיג'אן עם קפה על הגז, לכבוד שבת קודש. אז זה שדקדוק הדין אצלו נסוג בגלל התאוות. או כל החברים הולכים לים, מה, אני לא אלך לים? מה, אני אהיה... כתוב על תפרוש מן הציבור, הוא אומר לך. אז הוא לא פורש מהציבור, הוא הולך עם הציבור הבעייתי שלו. וכן, לאותו מקום שהזכרנו שם, מה שהוא... אומר השר של גיהנום לנשמה. מה זה אומר? זה אומר שבעצם האדם חייב לבוא ולתקן את עצמו. לא מספיק הזכויות האבות, לא מספיק הפעולות הללו שהאחרים עשו בשבילך. אנחנו נסיים רק ברעיון אחד. הרבה אנשים, אתה אומר לו, למה אתה לא חוזר בתשובה? למה אתה לא שומר? הוא אומר, אני כבר אל תדאג, הבן שלי. הבן שלי יעשה... האח שלי חזר בתשובה.
אין, אתה מאמין? הוא אומר, כן, יש שכר ועונש, ודאי. אבל אני, הבן שלי בעזרת השם יעשה, הבן שלי, אתה אומר, משתבח שמולל, מי זה הבן הזה? שאתה כל כך נשען עליו, אתה מגלה מישהו שרק אתמול חזר בתשובה, שזה נקרא ערבה, ערבה צריך. הערב עצמו צריך ערב. הבן שלי, בסדר. אבל מה הבעיה? הבעיה הקשה היא שכמה שהיא תאמר, או שהוא יאמר, הבן שלי והבן שלי והבן שלי, פשט הדין זה לא יעזור. כי אם למשל בן אדם, ישאלו אותו, אין בעיה, אכלת לעצמך? כן. למה לא אמרת, הבן שלי יאכל בשבילי? שהוא יאכל. עשו על האש כולם, נכון? לקחת את הסטייקים, נכון? לקחת את הכנפיים, לקחת נקניקיות. אכלת עד שיתקיים בך הפסוק, עד אשר יצא מאפכם. לא יאכלת, לא יאכלת לזוז אחר כך. נו, למה לא נתת לבן לאכול? אז כן, הבן הגיע, נשאר לו רק הפעמון של הכבש. האבא אכל הכל. אז אמרו לו, רגע, בענייני גשמיות, בקושי השארת משהו לבן. פתאום רוחניות הכל לבן. אלא מה זה? תאוות. תאוות, תאוות, תאוות. ועל כל התאוות הללו, האדם צריך לבוא ולעמול, ולעמוד על עצמו בצורה קשה מאוד, בצורה חזקה מאוד. ואשריו, אם הוא יצליח, לבוא ולעמוד בזה, ולצלוח את חייו בשלום ובאהבה. אמן, כן יהי רצון.